שירי, תזמנו אותך על דיון על התקשורת, אבל מוזמנת להתייחס כמובן. איילה, אני חוזרת הבוקר מהנסיעה המדינית עם נתניהו ללונדון. הוא ישב איתנו העיתונאים ביום שישי בצהריים, אחרי הפגישה עם ראש הממשלה הבריטי, ונתניהו היה נראה מאוד מאוד מודאג מהסיפור הזה של הסרבנות. זה לא נכון שיש רק בן אדם אחד שמודאג, וזה שר הביטחון. גם ראש הממשלה מאוד מאוד מודאג, והאמת, זה הפתיע אותי. הוא פתח ונעם על זה באוזנינו העיתונאים שעות, שעות, ואיך הוא מתכוון להתמודד עם הדאגה הזו. והוא אמר שהוא מחפש קצה חוט. הוא היה נשמע מאוד אבוד מול התופעה הזאת. כלומר, הוא אומר, אני רוצה לדבר עם הצד השני, אבל בצד השני אין אף אחד שמגיע. אני מחפש מישהו לדבר איתו, אני רוצה למצוא שותף כדי להעביר את הדבר הזה יחסית בהסכמה. אבל מצד שני צריך להגיד, הוא פה בין הפטיש לסדן, כי מצד אחד הוא צריך לפשר בין גלנט ליריב לוין בתוך המפלגה שלו כדי שהיא... לא, אני לא מסכימה עם הדיבורים האלה על הפשרה, זה נשמע לי מוזר. או שיש סכנה או שאין סכנה. אם יש סכנה, אין מקום לפשרה. יש סכנה. אם יש סכנה, אז צריך ללכת בכיוון מסוים. אז את אומרת להוריד את החקיקה מהפרק? לא, אני אומרת שיריב לוין הוא לא בן אדם לא נורמלי. הוא גם פטריוט והוא גם אזרח ישראלי. אבל צריך להגיד שגם... צריך לשים את הדברים על הדיוקם. אם אין סכנה, אני שומעת מכל מיני... אני שומעת מהצבא כמה דברים. אני שומעת דברים ברוח שגלנט אומר, ואני שומעת מקצינים אחרים דברים אחרים, שרוב כוחות היבשה הם בכלל במקום אחר, ושצריך לטפל בזה בזווית אחרת, ואסור לתת... בוא נגיד את זה ככה. בסרבנות להרים ראש. אין אף סכנה.